אני ברשותך רוצה לעבור איתך לנושא אחר, סליחה, שגם הוא יונק מתוך הספקטרום הרחב של התבוננותך ועיסוקיך. אני רוצה לבחון את המזרח התיכון כולו, ויש לי כמה שאלות שאני רוצה באמצעותך. אחד, כשאני מתבונן במזרח התיכון היום, נראה לי שאנחנו על סיפו של הר געש גדול מאוד מאוד מאוד, רק ימנה כמה נקודות שממש אתה רואה אותן בעין בלתי מזוינת. מצרים, לדעתי, רגע לפני רעידת אדמה ענקית, עם כל ריבוי האוכלוסייה בבעיות הכלכליות. ירדן רועדת כל הזמן. עיראק היא במילה מהומה אחת גדולה. לבנון בכלל, קיימת עוד לבנון, זו מדינה, יש לה ממשלה, יש לה שר אוצר, אתה לא יודע מה הולך שם. קיצור, איך שאתה לא מתבונן על סביב, וסוריה גם, אנחנו יודעים, המסקנה שלי, שאנחנו בתקופה, בעידן רועד ביותר, ומה זה אומר, האם זה מאיים עליי, לא מאיים עליי, עליך, בבקשה. אני אסתכל קצת אחורה, 148. 48 היו לנו את כל מדינות ערב, בין שהם היו במגע ישיר איתנו, בין שלא, עוינות לגמרי, ומבקשות לחסל. מאז קרו הרבה דברים. ראשית, חתמנו הסכם שלום עם שניים, שני איקסים ירדו, כמו שאומרים. שתי מדינות נוספות שהיו אויבותינו הקשות, עיראק וסוריה, עוד שני איקסים ירדו, כי זאת היא הפסיקה להיות פעילה, והשנייה בכלל אין לה יכולת היום לעשות כלום. כלומר, נשארנו בעצם, אם אני לוקח גם מה שקרה בהסכמי אברהם, אם בסך הכל, עם איראן, שזה בסך הכל גדול, אבל קצת רחוק, ועם עוד שני ארגונים, שלושה נניח, שניים וחצי, חזבאללה, חמאס והג'יהאד האסלאמי, שזה טרור, שאני עליו יכול להגיד מבחינה אסטרטגית, אם אני בוחן את כל נושא הטרור בעולם אפילו, ב-50 שנה האחרונות, לא היה מקרה שארגון טרור הכניע מדינה. אגב, גם לא היה מקרה שמדינה הכניעה ארגון טרור, מלבד המקרה של הנמרים התמילים בסרי לנקה, וזה היה כתוצאה מזה שלא היה להם לא בצלם ולא בגץ. אבל אנחנו במצב אסטרטגי, לדעתי, כללי טוב. מה שגורם, עד לפני חודשיים, הייתי אומר, הערבים צריכים ממש לשבת בשקט ולחשוש תמידית. מה שקרה בחודשיים האחרונים, או מה שקורה עדיין, הוריד לנו נקודות מבחינת יכולתנו, ללא קשר למצב הזה. כי יכולה לקום איזה קליקה, איזושהי קוניקטורה של איראן, חמאס, ג'יהאד, חזבאללה, נגדנו, יכולה לקום קוניקטורה נוספת שאני אפילו לא יודע איך לקרוא לה, אולי הארגונים הסורים. אסור לנו להיראות להם חלשים, ומצד שני בוודאי לא לגלות חולשה במצב של אימון. סך הכל, עכשיו אני אתייחס רק למה שאמרת לגבי מה שקורה בעולם הערבי. העולם הערבי נמצא כבר המון שנים ברגרסיה. זה לא רק מצרים, זה לא רק לבנון. אגב, לבנון נחשבת למדינה שהיא בעצמה גן עדן, שגרים עליה משוגעים. זה ידוע מאז ומתמיד. אני אומר לך את זה כבן לאב יליד בירות, שהייתי שם גם לא מעט בעבר, הייתי מושל צור. לבנון היא מדינה הכי יפה במזרח התיכון, הרסו אותה לגמרי. יש עוד כמה מדינות כאלה, עיראק, סוריה, איפה שלא תיגע, קרו שם דברים בשנים האחרונות, לדעתי עוד תחכה לזה. ולכן אני אומר, זה לא ענייננו. אנחנו לא חיינו כשהם היו חזקות, לא חיינו באדישות אלא חששנו, ואנחנו צריכים להמשיך לחשוש גם שהמצב שמה, כי מי יודע לאן זה יוביל. יש לי שתי הערות לגבי דבריך אלה. אחד, אתה דיברת על איראן, סליחה, דיברת על איראן הרחוקה, ואני משום מה סבור שאיראן יושבת לנו על הגבול ממש באמצעות הפרוקסי שלה. אתה הרי יודע למה אני מתכוון, לכל שלוחיה המנובלים היושבים לנו על הגבול, אל תילהם המושבחים וכו'. אבל אני רוצה לתפוס פנס ולהעיר לאיזושהי זווית שגם אותה הדחקת הצידה, והיא למשל הזווית המצרית. אם מצרים חלילה תיכנס לסחרחות ולמהומות מחודשות,
מה אנחנו יודעים איך זה יתגלגל לעברנו, שיש לה צבא גדול, חזק, שנמצא מעבר לתעלה, אבל עם תעלות וגשרים, ומחר בבוקר תוך שעה הם בתוך סיני? בתוכניות העבודה יש המון תרחישים. אני חייב להגיד לך שהתרחיש המצרי הוא לא הקרוב ביותר אלינו, הוא לא הראשון, יש עוד הרבה תרחישים לפניו. למשל, הזכרת עם הפנס איפה שאתה מאיר על לבנון, או על איראן, יש לנו 170 ומשהו אלף טילים, לפי מה שאני מבין מקורותינו, לא ממקורות זרים, שמכוונים אלינו, חלקם מדויק וחלקם לא, מלבנון. שאלת שאלה מ-2006 מדוע זה לא קורה. אני אענה לך, זו הרתעה. הרתעה אתה מודד רק בדיעבד, אתה לא יכול למדוד הרתעה אחורה, קדימה. ולכן אנחנו מודדים הרתעה, ואני אמרתי את זה קודם, אני אחזור על זה, אם בין שאיראן עם הפרוקסי שלהם פה, ובין שאיראן הם שם, ואני אגיד לך רק בקטנה. ושוב, עד לפני חודשיים, או גם בימים האחרונים, כל התקפה על פי מקורות זרים כאילו, או לפעמים אנחנו גם עודים בסוריה, או בקטע הזה של סוריה-לבנון, או במעורבות איראנית, לא חטפנו להוציא מקרה בודד אחד, ולו תגובה אחת. אני קורא לזה הרתעה, אין מילה אחרת. והמילה אצלי, אם אתה תרצה אולי מהרעיון הזה, שיהיה לנו איזה כותרת, אז אני אומר שוב, ללא הרתעה אין יכולת הישרדות פה בשטח. אמר את זה בן גוריון ב-48, רגע שהוא התחיל לחשוב על היכולות הגרעיניות, אמר את זה כשביקש מצרפת לקבל ב-56 ומבריטניה, כמובן בעקבות לפני סיני ואחרי סיני, את היכולת שלנו להרתיע את שכננו, ואמר את זה בפיתוח אמצעי לחימה הכי משוכללים, שאנחנו צריכים להיות פאזה 1-2 לפני האויב, נקודה. לכן הוא הקדיש את כל הכספים של המחקר לטובת המחקר הביטחוני. אם אנחנו לא נרתיע, אין לנו תקנה פה. זו נקודה הכי חשובה שיוצאת לי כרגע בהקשר של מה שאמרת. ולגבי איראן המוגדרת רחוקה בפיך? היא מוגדרת רחוקה משום שיש קילומטראז' בינינו, אגם שיש לה פה פרוקסיס. איראן עד היום, צריך להגיד, חששה מישראל. תקפנו אותה והיא לא הגיבה. השאלה הנשאלת היא, האם זה יישאר לנצח? לא בטוח. היא חוששת. כל הפעולות שהיא עושה בים, נגד כל מיני ספינות, מצביע על כך שזה של שפנים, אתה יודע, קטנצ'י כזה בצד. היא לא מתעמת איתנו ישירות. אני מקווה שזה יימשך. הנקודה היא, עד מתי? ושוב, זה קשור למה שאנחנו מדברים עכשיו על המשבר הזה. אסור לנו להיראות לפני, בעיניה של איראן, ישראל חלשה. ברגע שנהיה חלשים, התגובות יעלו בסדר הגודל שלהם, אולי זה יהיה ניסיונות פה, ניסיונות שם, אסור לנו בכיוון הזה להיראות, אפילו להיראות חלשים, לא רק להיות חלשים.